אבישי. אני הכנתי גם את מישהו. יש לו שתי ידיים, שתי רגליים, אף, פה, אוזניים, ושערות. ואיך דמיינת אותו ככה? איך חשבת עליו שהוא ככה? זהו, שהוא מסוארס כזה. למה? לא יודע. לפי מה? לפי התנהגות? לפי מה שהוא אמר? מה שהוא חשב? לפי מה החלטת שהוא ככה זה מרגיש לך? לפי מה ההתנהגות כאילו. שמה? מה היה בהתנהגות שלו? שהוא התחפש כל הזמן למשהו אחר. שהוא רוצה להיות משהו אחר? כן. כן? ולדעת כאילו מישהו ארס? כן. אוקיי. ואיך זה בא לידי ביטוי הארסיות שלו? הארסיות שלו. ואיך שהתאהבת אותו? מה בו ארס? מה בחמר שעשית? ארס. כאילו איפה זה... איפה רואים את זה? ארס. נראה לי עשה ארס, לא? אני רואה את החיוך הענק של מישהו. זה בכוונה? לא ארס, כן. יצא לו שיש לו חיוך גדול. הוא אומר לכולם, יאני, יכול להיות כל דבר. אני אשתי הראש בגלל, כאילו, אפילו קרח. נראה לי, אבל שאתה מסתכל שני שלבים בספר שונים. כאילו, מה ש... כן, הארוך לא פה.